טוב, שימו לב לתעודות ש-CA שלי יכול לחלק. הוא יכול לחלק תעודות, תעודה יוני CA. הוא יכול לחלק תעודות מהסוגים האלו. ואנחנו רוצים לדוגמה שתעודות מסוג יוזר יוכל לחלק רק מנהל רשת, כן? או לדוגמה תעודות מסוג נעשה קומפיוטר, זה לא משנה איזה סוג של תעודות, אנחנו רוצים שיהיה בן אדם אחד שרשאי לחלק אותם, ואחרי זה נפתור עוד בעיה שיש לנו. אז אם אנחנו נעשה לדוגמה, בואו נעשה דוגמה פשוטה, שאני רוצה לחלק תעודות מסוג IPsec, שאפשר יהיה להתחבר לדוגמה במקרה שלי לסרטים דרך IPsec, אז אני רוצה לחלק תעודות מסוג IPsec, הן לא נמצאות פה ברשימה, אז אני נכנס ל-Certificate Templates Issue ורואה את הרשימה המלאה של כל סוגי התעודות שקיימים ומחפש פה IPsec ואומר אתה תוכל לחלק את התעודות מסוג IPsec, זאת אומרת עכשיו ה-CA הזה יוכל לחלק תעודות מסוג IPsec. יפה, אבל יש לנו פה בעיה. מה הבעיה? שאני רוצה לחלק את זה מצד אחד לכולם, לכל המחשבים, אני לא רוצה לעשות ב-Security. אתם רואים פה אין כלום, כן? אני צריך ללכת לטמפלייט, ופה ב-IPsec, בפרופרטיז של טמפלייט, בפרופרטיז של טמפלייט. טמפלייט זה בעצם איך בונים תעודה. אז יש לנו כלי מיוחד שעורך את הטמפלייט, הוא חלק מ-MMC, ואני יכול פה לראות לכמה זמן הוא נותן אותו, אבל מה שחשוב לי בסקיוריטי, אני נותן את זה לכל המחשבים בדומיין, כי אני רוצה שכל המחשבים בדומיין יוכלו לקבל תעודת IPsec, לראות את הסרטים. אבל מה הבעיה? שאני לא רוצה שהם יבקשו אותה לבד. אני רוצה שרק יוזר מסוים יוכל להנפיק את התעודה הזאת. נכון שזה לכל המחשבים, אבל יש לי פה בעיה. מצד אחד אני רוצה שכולם יקבלו אותה, אז אני חייב לשים פה את כל המחשבים, אחרת הם לא יוכלו לבקש. מצד אחד, מצד שני אני רוצה להגביל מי רשאי להנפיק את הטמפלייט הזה. אז יש לנו פה בעצם כל מיני אופציות שאפשר היה לשנות, אבל הכל פה נעול כי זה טמפלייט דיפולטי של המערכת. אני צריך לעשות דופליקט, ואני עושה את זה מהסוג החדש 2008 Enterprise, ואומר Practicu IPsec. Practicu IPsec זה סוג חדש של תעודה שיהיה תקף לשלוש שנים, ומה שחשוב לי פה, יש פה כל מיני אופציות מעניינות, אבל מה שמעניין אותי באמת, זה The number of authorized signatures. זה אומר שאני חייב לדרוש עוד מישהו. Require the following for enrollment. Require the following for enrollment, זה לדרוש את הדרישות הבאות ל-enrollment, ואני דורש שתהיה חתימה אחת של מי? של מישהו שיש לו certificate request agent. Certificate request agent זה מישהו שיש לו תעודה עם התפקיד הזה. אז כדי לקבל את התעודה הזאת של IPsec, של יוני, של Practicu, אתה חייב שיהיה לך כבר מראש תעודה של certificate request agent. יפה. ואז ברגע שאני אעשה אוקיי, שנייה, סקיוריטי,